שנתיים וחצי נבוכדנצר צר על ירושלים ולא יכל להבקיע את החומה. שנתיים וחצי היה זמן לחזור בתשובה. שנתיים וחצי ולא חזור בתשובה. מי"ז בתמוז עד תשעה באב, לבקוע את החומה, שער יפו, שער האשפות, עד בית המקדש זה 5 דקות הליכה, 10 דקות, 30 שעה, שעה, יום. משבעת בתמוז עד כף א', עד שעה באב, כף א' ימים, גם קרתה להם בזמן השם לחזור בתשובה ולא חזרו בתשובה. כתוב הרמב״ם, אלו הימים שכל ישראל מתענים בהם מפני הצרות שירעו בהם כדי לעורר הלבבות לפתוח דרכי התשובה. לשון הרמב״ם. ויהיה זה זיכרון למעשינו הרעים ומעשי אבותינו שהיה כמעשינו עתה, עד שגרם להם ולנו אותם הצרות, שבזכרון דברים אלו נשוב להיטיב שנאמר והתבדלו את עוונם ואת עוון אבותם, לדברי הרמב״ם. והוסיף על זה בעל כף החיים, ולכן כל אדם חייב בימים האלה לשוב בתשובה, לפשפש במעשה באלו הימים יותר משאר הימים.